קוזלובה! מצוין שאת כאן. את עדיין מתלבדת לגבי תחפושת? ראית את שימי? ניסחתי כמה עובדות בלתי ניתנות להפרחה על איך מתחפשים. אני רוצה שנתחיל בעקומת הטרנדים. לעקומת הטרנדים? כן! לעקומת הטרנדים יש שני צירים מרכזיים, ציר המדליקות וציר האקטואליה. תחפושת חדשה כמו שמפניה ורודה או סטטיק ובנאל תבורי יגיעו לפסגת המצחיק אחי או אחותי. תחפושות יותר ראשונות כמו שי חי, זוכרים? הם יגיעו לשפלת החפרתה. אבל זמן יכול לעשות רק טוב לתחפושות. אנשים שהתחפשו לתחפושות קצת יותר ראשונות יכולים להגיע לפסגת הוואי, איך זכרת? זכרת. מוי! עצה שלי? סרטטו במרכז העקומה את אלכסון המגניבות. אלכסון המגניבות? כן! את הרי לא רוצה לגלות שלכל אדם שלישי יש את התחפושת שאת לובשת. תחפושות חדשות תמיד מתחילות מנקודת מוצא הנדושות. תחפושות מוצלחות במיוחד אחרי כשנתיים בערך הן מגיעות למפגש ההתפשרות. ותחפושות טובות במיוחד מצליחות לנדוד אל מחוזות האירוניה העל-זמנית. שם הן חיות. לנצח. כמה טיפים כלליים? להתחפש לחפצים דוממים? מצחיק. פוליטיקאים? לא מצחיק. גברים מתחפשים לנשים? מצחיק. נשים מתחפשות לגברים? מצחיק אם יש שפה. הגרף הבא שלנו הוא גרף הגדלת הראש. קודם כל, שימוש באביזר אחד זה לא תחפושת. כובע, היתולי ככל שיהיה, לא מזכה אתכם בנקודות זכות. במצב כזה אתם תמצאו את עצמכם בבוזה קטנת הראש. אחר כך אנחנו מגיעים אל מה שנקרא גומחת ההתעניינות. ואז אחרי פסגת ההשקעה, אנשים עשויים להסתכל עליכם מוזר. מנקודה הזאת, ככל שתשקיעו יותר, תתאפסו משונים יותר. שם תגיעו אל מדבר המוזרות. אבל יש תקווה, היא נקראת אפיק המורכבות. מגיע שלב שבו אנשים יגיעו לכם ויאמרו וואו, או מיי גאד, אני, איך זה נכנס לתוך הבית? כמה אתם שם? כמה זמן תפרת את זה? אבא שלך רתח, אמא שלך רתח. ותהיו מגניבים שוב. אם חשבת לעשות תחפושת קבוצתית, אז שתדעי שיחס המתחפשים קבוצה הטוב ביותר הוא עד 4 אנשים. יותר מדי, זה יהיה פשוט יותר מדי חפירות בוואטסאפ ומישהו ייפגע. הקפידי לשמור על איזון. אביזר צריך להיות קטן יותר ממחצית הגובה שלך ושליש מהרוחב שלך. והדבר החשוב ביותר הוא שתחפושת תהיה מודולרית. זאת אומרת, מרשימה בכניסה, אך קלה להורדה. חג פורים שמח!